בפרקים הקודמים בתיכון השיר שלנו. רק כמו כולם. אני אשמח שזה יהיה השיר שלך במופע. תאמין לי, אתה לא רוצה. אני מתבלבל, אני אתאר. אתה תאלתר, תעבוד עם המוזיקה, אני אעבוד איתך. יהיה בסדר. דיברתי עם דבור על משהו. אני גם צריכה לדבר איתו, להגיד לו שאני עוזבת את המופע. האמת שרציתי לדבר איתך קודם, אבל הפלאפון שלך היה מנותק, אז... כן, יואו, אתה לא מבין בכלל איזה בלגן. הפלה עברה בשלום, זה מה שהרופא אמר, חיכינו שם עוד איזה כמה שעות, ואז לקחנו מונית אליה הביתה. תוך יום יומיים היא כבר יכולה לחזור. היא ביקשה שלא נדבר על זה עם אף אחד, כן? זאת אומרת, רק אנחנו יודעים, בגלבוע. ברור. אני לא מאמינה ששכבת עם גילי ולא סיפרת לי שהיא בהיריון ממך. זה לא אני, זה אסי, ומאיפה את יודעת בכלל? יש לי מקורות. אז למה אתה עושה הצגות כאילו שהילד שלך? אמרתי לך, זה עניין של אמינות. אני וגילי זה בשביל המחזמר, אוקיי? זה בכאילו. מה כל הסיפור שהיה לכם עם אסי? מה יש לך ממנו? אין עם אסי שום דבר, אסי לא מזיז לי, אסי הוא חלה. יופי, אז אני יכולה לספר לו שצילמתי אותי ואותו מתנשקים, נכון? אני דווקא אשמח לעשות את השיר שלי. זה מכניס את השיר שלך לרשימת הנאמבר, כן? מגניב. הערב, בתיכון השיר שלנו. אהלן לכולם, בוקר טוב. גן את גילי וגלבוע בתוכניתנו הקבועה. בוקר טוב. מחזמר טוב. התוכנית שבה אתם שומעים עדכונים על מה שהולך במחזמר. תאמינו לי שקורה שם המון. נכון, גלבוע? כן, פחות או יותר. והבוקר יש לנו סקופ. מכה קשה ללהקה הכושלת של אסי ונועה, אחרי שאיתו עזב אותם את השירים המאפנים שלהם, והוא החליט לחזור אלינו למחזמר עם שיר שהוא כתב במיוחד. ותאמינו לי ששיר כזה עוד לא שמעתם בחיים שלכם, נכון גלבוע? כן, פחות או יותר. וחוץ מזה שיחסים ביני ובין גלבוע לא עתים מתמיד, נכון גלבוע? כן, פחות או יותר. לא משנה, בכל מקרה שיהיה לכולם בוקר מעולה ויום מושלם. מסתתר שלא יראו, מפחיד לחשוב שלא ידעו, מנסה להישאר רחוק, רחוק מכל הבעיות, מהסודות, החילו אני בהלם, כאילו, אני פשוט אשתוק, אני מעגיד. לא, איך יכולת? מה, אתה רציני כאילו? זה ברצינות? אתה עושה את זה מאחורי הגב שלנו? טוב, אני שותקת, אני מה להגיד. נו, תגיד משהו! את רוצה, במה הקשיב לשיר שלי, הוא אהב אותו, הוא רוצה אותו, וגם אותי הוא... אוקיי, ומה איתנו? חשבת עלינו? אתם אפילו לא רציתם לשמוע את השיר, וגם לא אותי. לא, את שמעת את זה? הוא אומר שאנחנו לא קשובים, אנחנו לא קשובים, יש כזה דבר? זאת עובדה, דרור הקשיב, אתם לא. מה אתה לא? הוא עזב טוב, יודע מה, עידו? אם אתה רואה את עצמך ביחסי ציבור הזה שנקרא מחזמר, אני האחרונה שתעצור בך. והוא עושה את זה מאחורי הגב שלנו, ואני צריכה לשמוע על זה מגילי בתוכנית המאפנה שלה. היית ממש טובה. כן, אני מתחילה לחזור לעצמי. אז מה, את עכשיו כרגיל?
לא ממש, קצת מוזר לי בגוף. אבל אני בטח לא יכולה לרקוד כמה ימים. זהו בערך. בעיקר שהראש עובד. אבל עכשיו אז אני יכול לספר לך שספיר מתכוונת להגיד לאסי שאנחנו צילמנו אותו. ממש לא. צידי שתספר לו. שתגעתם? גילי, את כוכבת עכשיו, מה אכפת לך? האקס הדפוק שלך. בוא, אתה עוצר אותה, לא מעניין אותי. לא, אני לא יכול לתת. תורידי ממני את הספיר המטורפת הזו, היא מסבכת אותי לגמרי. היא רוצה עכשיו שאני אספר לכל העולם שהיא ואני חזרנו. נו, באמת, אני לא מוכן שיסחטו אותי. ומה איתנו? ועם המחזמר? והתפקידים הראשיים? בסדר, מה את דואגת? התפקידים הראשיים שלנו, אנחנו מסודרים. לא תהיה כל כך בטוח שאנחנו מסודרים. יש להם את הלהקה הדבילית הזאת שלהם. אמרו לך שאת פרנואידית? עכשיו אנחנו בטופ, אבל איך תדע מה יקרה מחר? כדאי שיהיה לנו משהו נגד אסי. גילי, אני לא יכול לגעת בה יותר, נו. בוא, זה דווקא נדעת בה מאוד יפה בחודשים שאתם הייתם ביחד. פעם גם היה אהבתי סלק ושמעתי קובי אוז, אז מה? בוא, אני זאת שאמרה שאסי ונועה יחזרו, נכון? אתה צחקת עליי, זה גם נכון, אה? אז אני יודעת מה אני אומרת, אבל תעשה מה שאני אומרת לך, אנחנו נצטרך את זה. תתחנף אליה. מה היא רוצה את השיר שלי? זה הכל, זה מתאים לי. מה מתאים לך, שירקדו מאחורך 20 רקדנים, נאצצים וקונפטי? לא יודע. מקווה שיקשיבו לי, זה הכל. אני לא מבינה, אתה לא רוצה לשיר משהו חזק, עם כוח, שעם אמירה? באמת? לא. אני רוצה לעשות טוב לאנשים עם המוזיקה שלי. לא בא לי טוב כל השירים האלימים האלה. הבנתי. בשביל זה אתה משתף פעולה עם הזבל הזה? מה? אני הצעתי לכם לעזור בעזרה טכנית, בציוד, אני אפילו מחפש לכם גיטריסט. מה את רוצה? אוקיי, עידו, תודה, אנחנו נסתדר מצוין גם בלעדיך. מטעם בוגד. די, נו, דקלה, זכותו לעשות מה שהוא רוצה. את אמרת בעצמך שהמחזמר הזה זה ממוסחר עם בידור פתטי ובמים מטומטם. בסדר, נכון. אבל גם יש שם הגברה, וציוד, ותפאורה, ותלבושות. וזה נוח, הוא רוצה להופיע. זה גם כזה ממוסד עם זיווה בתור ועדת צנזורה. דיקי, תשמעי, לא כל אחד בנוי לעמוד מול שני אנשים ולהופיע באיזה מודם קטן, באיזה חור. ואפילו את זה אין לנו. אני לא מבינה, את איתי או איתו? יאללה, אני אומר לך, אתמול טחנתי את האינטרנט. חבל לך על הזמן, אתה לא מבין איך. איך? לא היה לי מושג כל המוזיקה הזאת שהייתה שם. איזה מוזיקה מגניבה הייתה פה ובכלל לא הכרתי? מוניקה סקס, רוקפור, כנסיית השכל, הג'ירפות, אחי. מכל אלה שמעתי רק את השם משפחה של מוניקה. ואחרי זה דברתי על המייספייס הזה. אתה שמעת על ריטלין? הכדור? הלהקה. לא, אני עוד בביטלס. אבל מההתחלה שמעתי שיר מדהים, אמרתי לעצמי, אסי, זה בדיוק השיר שלך. איזה שיר? של איזה להקה שהתפרקה, אני חושב, אהב טיפוס, אני חייב לעשות לו קאבר. אתה רוצה לשמוע? בטח. טוב. אני לא סגור כל כך על המילים, אבל נזרום, תקשיב. אמרת לי אתמול שחלמת עליי בלילה, זה דבר כל כך נחמד לדעת שמישהו חולם עליך, גם אם זה חלום קצר, ואם זאת את, זה אפילו עוד יותר, עוד יותר נחמד. קיצור, מה, זה שיר ממש טוב. כן, אני רוצה להופיע איתו, נראה לי. אוקיי, פשוט גם אני מחפש שיר, אז זה דווקא נשמע לי שיר שמתאים לי. מה קשור אליך עכשיו? אנחנו מדברים על הלהקה. אתה במחזמר, תעשה את השירים שם. בסדר, בסדר, אסי. אחרת המחזמר הזה, אני אומר לך. כן, האמת, הלהקה שלכם נשמעת הרבה יותר מגניבה. נו, ברור, אז למה שלא תצטרף אלינו, נו? ישר בן זונה. אני לא יכול לוותר על ההזדמנות לשחק עם גילי. זה משהו שלא הייתי מדמיין בחיים שלי. לשחק עם גילי. גילי. לא יכול להגיד שאני מבין אותך, אבל... אני מצטער. באמת, יש לכם אנרגיה ממש מגניבה, ו... עזוב אותך, רד מזה. לא, באמת שהייתי מעדיף להיות איתכם, אבל אני לא יכול לוותר על גילי. בסדר. אתה יודע, אם אתה מתחרה, אתה יודע איפה למצוא את הנשמה. מה קורה? מה קורה? מה העניינים, יניב? סתם. סתם. טוב, נראה לי אני זוז, נראה לי יש לי חזרה. ביי. מה היה כל כך דחוף שניפגש? זה בשבילך. לכבוד מה אני מקבלת מתנה? סתם. לכבוד זה שאת סבלנית איתי. למה יש לי תחושה שאתה סתם מתחנף? יש לי משהו שיעזור לך להעביר את התחושה הזו.
זה בתור מתחנף? אתה לא רע בכלל. אז אנחנו כבר יכולים לספר לכולם? לא, לא, אמרתי לך, עוד קצת, ואז... נמאס לי, אני הולכת לספר לאסי. תראי, זאת גילי. היא סוחטת אותי. אולי תספר לי אחת ולתמיד מה קורה? טוב, ספיר, אני אספר לך, אבל את חייבת להבטיח שזה יישאר בינינו. זמן אחרון אני שומעת יותר מדי דברים בינינו. אל תהיי קשה. זה... זה קשור לאימא שלי. לאימא שלך? כן, אימא שלי... היא מנהלת רומן, וגילי יודעת את זה. ו? ומה? ומה הסיפור? זהו, היא פשוט הולכת לעזוב את הבית, אז את יודעת. לחצים הילדים בבית ספר הזה שורים גרושים, זה לא סיפור. כן, לא, ברור. פשוט אימא שלי היא מנהלת רומן עם... עם אישה. זהו, אמרתי לך. מה? מה אתה אומר, אימא שלך? ספיר, אף מילה. ברור, ברור, אני פשוט אמימה. וזהו, עוד מעט כולם ידעו, והיא תעזוב את הבית, אז גילי כבר לא תהיה לי על הראש, אבל בינתיים אני צריך לצאת סבלנות, אז אם את יכולה לעזור לי ולחכות עוד קצת. ברור, מה שאתה צריך, אני כאן בשבילך. אתה יודע את זה, נכון? כן, תודה, ספיר. אז אולי תזכירי שוב איך אתה מתחנה? מצאתי לך שיר. איזה? רואה לך בעיניים, מכירה? בטח. אני חייב לעבוד על ההשפעות המוזיקליות שלי. אני רואה לך בעיניים שיותר מהכל היית סוגר אותי אם היית יכול. את יודעת, בגלל שהייתי קנאי כזה, אז אני חייב לעבוד על זה. אני חייב להוכיח לך שהשתניתי. באמת שיפה. אז אולי תשאירי, אני חייב לבדוק אם זה מתאים לנו להופעה. לשיר עכשיו? כן. אסי, אתה סתם רוצה לשמוע אותי שרה. תודה. נכון. אני מכור, אני חייב להזריק את זה. אני רואה לך בעיניים רואה את הכל היית עוטף אותי בבית וחום רואה לך בעיניים רואה את הכל, היית סוגר אותי אם היית יכול. רואה לך בעיניים שכלום לא חשוב. קודם כל, פז, תודה רבה שהסכמת לבוא. חסרים לנו כרגע קצת שחקנים, זה ממש עוזר לנו. כן, אבל לא קיבלתי את הטקסט, אז אני לא זוכרת בעל פה. אין צורך ללמוד טקסט שלא קיים. לא הבנתי. בקטע הבא זה קטע ללא מילים, סלפסטיק, מכירים? יניב, תסביר לה. סלפסטיק זה כאילו סוג של פנטומימה עם ליצנות. עושים הכל כדי להגיד בלי מילים. למשל, אם מישהו מחליק על בננה, אז לא צריך לדבר, נכון? מבינה, אנחנו כאן הופכים את הדפקט לאפקט. בסצנה הזאת הוא יניב הוא המחזר שלך, כן? את יושבת על ספסל, יניב מנסה להתחיל איתך בכל מיני דרכים, ולא ממש הולך לו, בשביל זה לא ממש צריך מילים, צריך שחקנים. אז אולי... אין צורך לומר כלום. אם אנחנו נרצה להגיד משהו, אנחנו נפנה אלייך. מבינים? בבקשה לשקוט ולהתחיל. יניב, קדימה. רואה לך בעיניים, רואה את הכל, היית אוהב אותי כמו שאיש לא יכול. הייתי משוטטת בין הקירות, הייתי עושה במצורות שיהיו לי שמיים. רגל ימין נתקעת ברגל שמאל, רגל שמאל נתקעת ברגל ימין, הסרוכים נפתחו, אתה נופל למטה, המשקפיים נפלו, קדימה, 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 כמה שיותר מהר יותר טוב, מסתבך עם הבנדנה, מסתבך עם השרשראות, הסרוכים, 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 כמה שיותר מגוחך יותר טוב, את לא סופרת אותו בכלל, לא מסתכלת עליו, הוא מגוחך! אז אולי אני רק אגיד לו, וואו, אתה מגוחך. אוי, אלוהים אדירים, מה אני עושה פה? אוי, גברת גילי, סיימת העמדה שיש לך זמן להתערות עם פשוטי העם. אני לא יכולה לעבוד יומיים, יש לי שיעור מרופא. מצחיק אותך? זה מעולה. היי, היי גילי, היי. שמעת? גילי אמרה שאתה מצחיק אותה. באמת? מצחיק מצחיק או מצחיק מצחיק? מה? לא משנה. טוב, ביי.
סוגר אותי. יפה? ברור. מפוצץ אותי שהיא לא עזבת להקה, מעצבן אותי שהייתי צריכה לשמוע על זה בתוכנית שלך, ועוד בשביל מה היא צריכה להגיד שאנחנו להקה כושלת? מה התכוונתי אלייך, דיקי? אבל אני חלק מהם, זאת גם הלהקה שלי. מה את צוחקת? זה ממש פגע בי. סתם, אם לפני חצי שנה מישהו היה אומר לי שאת תגידי משפט כמו זו הלהקה שלי וכל מיני דברים כאלה, אני לא הייתי מאמינה בחיים, זה מדהים. למה? בגלל שאני נראית לך לוזרית? השתגעת? אז למה? בגלל שאני שמנה? לא, די, נו. כי אני מכירה אותך מגן רינה. אף אחד כאן לא מכיר אותך כמו שאני מכירה אותך. תהיית חסרת ביטחון, את פחדת מהצל של עצמך. כן, גם לך יש חלק בזה. לי, מה אני קשורה? מה, את קשורה? זה היה לך נוח. היה לך נוח לשים אותי בתור תפאורת רקע, להיות זאת שנגררת אחרייך, ואת צריכה להגיד תודה על זה שנותנים לה להיגרר אחרי הוד מעלתה. אוף, דיקי, כבר האשמת אותי בדברים האלה, וזה ממש לא נכון, ואת יודעת את זה. בטח שכן, וברגע שהרמתי את הראש, את הורדת עליי את הגרזן. אז אם אני כזאת גרועה, למה באתי להפלה? רוצה לדעת את האמת? כן. כי ריחמתי עלייך. הבנתי שעם כל הרעש והצלצולים והפוזה והכוכבות, את בעצם לבד. טוב. אני חשבתי שאת באת איתי כי ראית שאני בצרות ורצית לעזור. לא, גם זה. חשבתי שבאת איתי בתור חברה. ברור שכן. הייתי שהחברה הכי טובה שלי מגן רינה עצובה. אז תגידי, את חושבת שאני יכולה להציע לך עוד פעם? כאילו, נראה לך שאנחנו יכולות להיות עוד פעם חברות? אם זה ממקום שווה, אז כן. אין חיבוק. חיים, לכבוד מה אנחנו שותים? לכבוד זה שאני מרוצה ממך, ואני מרוצה מהעבודה שלך. שמח שאת מרוצה, אני פחות מאושר. למה? העבודה מתקדמת נהדר, התלמידים עושים עבודה נהדרת. אתה החדרת בהם ממש מוטיבציה. אני מוטיבציה לא קונים במכולת. מה זה אומר? תראי, אני... עם כל הכבוד למה שאנחנו עושים שם, שזה בידור, ואולי אפילו בידור טוב, זה רחוק מאוד מאומנות. אין לי סנטר בקאסט. אז שוב אתה נכנס לדכדוכים שלך. הרבה יותר חמור מזה הפעם. אז תקרא לי כשזה יעבור לך. זה רציני הפעם, ירדנה. יש לי הרבה שואו ואין לי תוכן, כן? אני מרגיש כמו... כמו איזה ילד אבוד שמחזיק בלון מים מול הראש, הולך להתפוצץ לו בפרצוף ולהשאיר אותי רטוב ומבוהל. מה עם אסי ונועה? דיברת איתם? ניסיתי, הם לא מוכנים להיות באותו חדר איתי אפילו. אז תנסה שוב. אני לא מתרפס בפני אף אחד. אם הם ירצו לחזור, הם ידעו איפה למצוא אותי. אוי, די, תפסיק עם הגאווה המטופשת שלך. אני דורשת ממך שתדבר איתם, תראה איך הם מרגישים, ואחר כך נראה, אולי יש עוד איזה סיכוי. צריך עוד איזה חיזוק קטן. בבקשה, קח את הכל. בעיקר שזה יחזק אותך. איפה זיווה? לא ראיתי אותה היום. היא הודיעה שהיא חולה. אין לך במקרה קשר לזה. לי? קשר מצוין, זיווה ואני. שמעת שעידו עזב את הלהקה? כן, ברור שמעתי. נו, זה לא נורא? לא, לא נורא. מי שרוצה לעזוב, שיעזוב. מה, אתה רציני? כן. אולי יש לו שיר טוב, נו, אז הבמה יעזור לו. מה זה, בכלל לא עקרוני אם יש לו שיר טוב. הוא הראה לנו ובמיוחד לי מה הוא שם עלינו בזה שהוא עזב את הלהקה. לא נכון, אתה עדיג. את שמעת את השיר שלו בכלל? לא, אתה? לא. זה העניין, שאף אחד לא שמע את השיר שלו. הוא בא, ניסה לדבר איתך, ניסה לדבר איתי, וכלום. מבינה, היינו כל כך לחוצים בגלל הרעיון הזה של גילי, שלא שמנו לב אליו בכלל. מבינה איך זה קרה. ככה יצא, מה נעשה? טוב, אולי תדבר איתו? מה אני אגיד, לא. לא שמעתי את השיר שלך כי הכנסתי את גילי להיריון. לא יודעת, נו, תמציא משהו, תשכנע אותו שאנחנו מאמינים בו, שהוא יכול לשיר את השיר גם איתנו. עכשיו תעשי את זה. לא, אצלנו זה יותר מורכב. מורכב כי את עושה את זה מורכב. את כולה צריכה ללכת אליי, להסתכל לו בעיניי, ואני לא... מצטערת. אבל את לא מסוגלת לעשות את זה. מה, אני? כן. תקשיבי, גם אצלי ואצל נועה היה בהתחלה קטע כזה לא טוב, אבל... יודעת, אני קנאי עם כל החברים שלה האלה מניו יורק המוזרים, אבל דיברנו על זה, נצלתי. עכשיו הכל סבבה. אני לא מבינה שאני מקבלת קואוצ'ינג מאסי דמתי רודמן המופרע של התיכון. זה לא בשביל הלהקה, באמת. גם ככה עידו לא מתחבר לשירים שלנו, זה בשביל היחסים שלכם.
אשכרה קואוצ'ינג. טוב, טוב. אני אדבר איתו גם, אבל צריכה להתמודד איתו לבד. היי, היי, שלום המנהלת, לא ידעתי שיש כאן מישהו. שלום, מה אתה עושה כאן? היי, תיכנס, אני לא אפריע לך, יש לך חזרה. לא, אני חשבתי לעבוד קצת לבד, פשוט דרור אומר שאני צריך כל יום להצחיק אותו מחדש, ומתחילים להיגמר לי הרעיונות, אז... אותי אתה מאוד מצחיק, לא משנה באיזה יום. תודה. ומה את עושה פה? זאת אומרת, סליחה על השאלה המטומטמת, זה בית ספר שלך, מותר לך להיות איפה שאת רוצה. באתי לחשוב קצת בשקט. כאן שקט, יש כאן שקט של עבודה, שקט של תיאטרון, אני מאוד מתגעגעת לזה. טוב, אני אזוז. לא. אתה הולך בחזרות. בסדר, בסדר. אתה לא נשמע נלהב במיוחד. אני אגיד לך את האמת. לפעמים נראה לי שמה שאסי ונועה עושים קצת יותר מגניב. אז אסי ונועה עושים משהו? לא, סתם, כלום. הם פשוט עזבו את המחזמר וזהו, זה הכל. יניב, אני רוצה תשובה, אני רוצה אותה עכשיו. מה אסי ונועה עושים? תשאלי אותם, מה את רוצה ממני? לא, אני שואלת אותך. סתם, הם עושים מופע אלטרנטיבי כזה. וגם דקלה איתם, וגם עידו היה איתם, אבל עכשיו עידו חזר אלינו. סתם, אני לא יודע בדיוק מה הם עושים, אבל זה נשמע מגניב. איך זה נשמע מגניב אם אתה לא יודע? לא, אני יודע, נועה עושה עיבוד לשיר של ניק קייב, ודקלה עושה קטע ראפ מקורי, ואסי, הוא רוצה לעשות קאבר שאנשים לא יאמינו שזה הוא. בין למה הם לא עושים את זה במסגרת המופע, יחד עם כולם. אולי בגלל כל הקטע של המסחור. אוי, די, תפסיק עם המילה הזאת. אף פעם לא אמרו על משהו שאני עשיתי שהוא ממוסחר. טוב, סליחה, אני מתנצל, אני סתם מדבר שטויות, את לא צריכה להתרגז. את יודעת מה, תשכחי את כל מה שאמרתי, אני לא אפריע לך יותר. אני בכלל לא פה. אני לא פה. אני אשאיר אותך, לחשוב. ביי. תודה רבה.